בבקשה, בוקר טוב לכולם. אנחנו צריכים לסיים את המיימר הקודם, שזה ממש כמה שורות, ובעצם אסור להגיד כזה דבר, שנסיים את המיימר הקודם, המיימר הזה, עכשיו אנחנו לגמרי בו, אין? אבל אנחנו נסיים אותו בזריזת, כי נשארו לו כמה שורות, ואזי אנחנו נתחיל את המיימר החדש, זה המיימר שאחריו הרב, שנדבר עליו עוד רגע. כי כן, אנחנו מדברים במיימר הקודם, במיימר, ויאמר לו יונתן מחר חודש, אנחנו באות האחרונה, שבה הרב מדבר על, הוא סוגר את הפרטים של, של החיצים, של החיצים, של הקשת, זה קשת עניינה, קשת עניינה הרב מביא פה מהזוהר הקדוש, שיש בעצם שתי דרגות של קשת, יש קשת אחת שהיא סימן רע, כל ימיו אשר היה אות הקשת לא נהיה, זה שבחו של רשב"י, אבל יש את הדרגה של קשת, שזה גילוי של עתיק, כן? והוא עניין פנימיות עתיק, והקשת הזאת היא דווקא לצפה לרגליו של משיח. כן, ואני הופך כאילו את העמוד מכל מקום לרק, לרגליו של משיח, בגלל משיח עצמו, הוא שהחושך יאיר מצד עצמו כנ"ל. אומנם עניין קשת בגוונים נעירים, הוא זה שעננים מאירים מצד אור השמש. זו דרגה פקוטה, זו דרגה שהעננים מאירים מצד אור השמש, זאת אומרת, זה לא שהחושך מאיר מצד עצמו, אלא שמצד ריבוי האור. ולכן נקרא רק רגלי משיח. ואז ממשיך שם, ממשיך שם שדוד המלך, שדוד המלך אחרי אחרי עם כל הסימנים עם החיצים, הם נפגשו דוד ויונתן, ויבכו איש את רעהו, עד דוד הגדיל. מה הפירוש? בהפתעה שם, הנה, יונתן הוא בן שאול. שאול מרחובות הנהר, היינו, שעבודתו היא עבודה דהשגה. כן, הרבה פה כתוב, יונתן הוא הבן של שאול. שאול מרחובות הנהר, מה שאול מרחובות הנהר? איך פתאום שאול נולד ברחובות הנהר? אבל אנו כתוב, שהיו אלה המלכים אשר מלכו לבני אדום, לפני מלוך מלך לבני ישראל. הם מונים שם את כל המלכים, והמלך האחרון שבהם זה שאול מרחובות הנהר. אז אני לא יודע איך לגשר פה בדיוק את העניין, כן? לגשר פה את העניין, הוא מביא פה בהערות משהו מהזוהר, אבל, כן, מהזוהר ומעץ חיים, ונדמה לי על המלך האחרון, על שאול מרחובות הנהר, לא כתוב, ואם לא וימות, לא כתוב עליו את עניין, שמשם ההתחלה של שאול. עכשיו, רחובות הנהר זה שם לבינה, בינה נקראת רחובות הנהר. זאת אומרת, זה עניין של הסוגיה. היינו, שעניינו היא העבודה דהשגה. ודוד הקים עולה של תורה ועולה של תשובה. היינו שעבודתו היא עבודה דקבלת עול ותשובה. אם כן, יוצא ככה. יונתן, זה המשך של דוד, זה המשך של, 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 של אבא שלו, של שאול. ועניינו זה עניין של הסוגיה. והרי כתוב שמשכמו ומיילו על שאול, כתוב. למדנו את זה כפי שאתם זוכרים. למדנו את זה עם רוח המושל, ששאול היה באופן שבשכמו ומעלה. זאת אומרת, שאפילו המילים שלו היו מרוממים על המוחין של כל, של, של כל עם ישראל. זאת אומרת, זה עניין של מוחין. ואילו, עניין של הסוגה, דוד, כך כתוב עליו, כך הלשון, כימולה של תורה, 67, כן, במדרש, ובגמרא, כימולה של תשובה. אז זאת אומרת, העבודה שלו זה, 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 זה עבודה בספירות התחתונות, במלכוס. וזהו, ויבכו יש את רעהו ששניהם בכו. עד דוד הגדיל, היינו,
עד שיהיה בגילוי, הגדיל ויפלי הווי לעשות בארץ גילוי אלם עצמי במהרה בימינו. עד שהדרגה של דוד היא נעשית יותר נעלית אפילו, הדרגה של דוד שהוא לכאורה בסדר הספירס הוא יותר נמוך מיונתן, שאלור יונתן זה גם כזה יוד כיבוב נתן, ודוד זה עניין של ספירס המלכוס, אבל עד כדוד הגדיל, עד שהמדרגה של דוד נהיית יותר גבוהה, נהיית יותר גבוהה. ובמראה בימינו ממש. והנה אנחנו עכשיו עוברים למיימר, במיימר החדש שלנו, המיימר של ספר טוב לחברה, כי אני רוצה... רק נקודה אחת אני רוצה לסגור במיימר, המיימר של ספרטם, המיימר של לפני זה, המיימר של ויימרי נוסן מוכו חיידש, עוד פעם באמת זה מיימר מאוד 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 נפוץ אצל הרבי, יש ייתכן שעשרות מאמרים כאלה שזהו, יש כל מיני מאמרים שאצל הרבי חוזרים בתדירות כזאת שיהיה את המיימר של ויאמר לא נטף חודש, זה אבל לפי מה שהסברנו, וכשהרבי הסביר במיימר הראשון שלו, בעצם מוכר חיידש זה עניין זה עניין של משיח. זה עניין של משיח. ראינו גם כן המיימר הקודם, הוא היה על משיח, והמיימר הקוד קודם, הוא גם כן בעצם היה על משיח, כן? ואנחנו כולנו מבינים. והנה, עכשיו אנחנו עוברים למיימר אנחנו צילמנו את זה מהמאמרים הירוקים, כן? אבל המיימר הזה, הנה, אבי, בואי, יש לנו פה... יש לי גם בטלפון, תרצה להוריד את זה לטלפון כזה. המיימר הזה, כן, עשינו סיום, כן, סגרנו את הקצוות הפתוחים. כן, ממש כמה שעות. המיימר הזה שנוספרתם, זה המיימר שבא אחרי, זה מיימר של הגבוהמר, המיימר הקודם היה המיימר שלמדנו שזה היה של, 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 של שבס מבורכים, זה מיימר של הגבוהמר, כן? הגבוהמר טוב שני יודע א'. מאמרי וספרתם, אין, כן, רואים אצל הרב הרשב יש את המיימר וספרתם, אצל יש לפעמים זה בא בדיבור המסחיל אחר, לפעמים זה מגיע בדיבור המסחיל מושכני אחר חנרוצו, אין, יש את זה אצל הרב הריה, אצל הרב הרשב יש את זה, והרבה פעמים מדברים על על המהלך הזה, מי מתן תורה, סליחה, מיציאת מצרים עד מתן תורה, יש פה מהלך אלוקי כזה, אנחנו רואים את זה בעצם, גם במאמרים הקודמים אנחנו רואים את זה, אז ים סוף, יציאת מצרים, אנחנו רואים שיש פה, יש פה איזה מהלך כזה, שהקדוש ברוך הוא לוקח את בני ישראל, ונותן להם את התורה, ומתאחד איתם, ומגיע למקום כזה שלנו נפש, אקסוביס יהוביס, שיהודי יושב ולומד תורה, והוא עם הקדוש ברוך הוא לגמרי. ויש את המהלך שבאמצע יש את ספירס ויימר. אומר הרבה ככה. הוא שמתם לכם מוחרת השבת, מיום אביכם את אומר התנופה. במצוות ספירת העומר היא אחר הבאת העומר, עומר התנופה. ובתחילה היא מצוות הבאת העומר. אחר כך מצווה למימני יומר, מצווה למימני שבועה. שזהו מצוות ספירת העומר. אם כן, יש לנו בסדר השנה, אנחנו יודעים שביום הראשון של ביום הראשון ביונטף עצמו, כן, ביונטף עצמו מקריבים את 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 מנחת העומר, כן, וכפי שמכירים את זה מהמשנה, מהגמרא, שזה היה בטקס שלם, כן, זה היה בטקס שלם, ומגל זו, מגל זה, כן, כן, טקס שלם של קצירה, שקצירה נעשית בזמן, ביום טף בעצמו היא נעשית, כן?
גם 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 יום טוב שחל בשבת גם כן שבת יום שבת יום כן זה אין אין גודל היה טקס שלם והיו אז הסדר היה ככה קודם מביאים את עומר התנופה ולאחר מזה כפי שכתוב וסרתם לחרב ממוחרת השבת מוחרת השבת מגיעים את זה כן מוחרת השבת זה בעת כן הוא מדבר על זה מוחרת השבת זה מחלוקת של הצדוקים עם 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 החכמים כן עם החכמים החכמים אומרים מה זה ממוחרת השבת מוחרת השבת מוחרת הפסח גם פסח זה שבת כן גם פסח זה נקרא זה שבתון ואילו הפרושים אומרים שממוחרת שבת בראשית זאת אומרת לא שמחליקים את שבת בראשית כן היו גם מי שטעה כן גם הצדוקים היה אצלהם לפעמים היום טוב זה עם אורץ הוא לומד ששבס בראש שצריך עצים חסטיירי גם אצלהם היה את הבית כנסת של צדוקים עמי הארצות לצדוקים היה גם שיטה, היה שיטה, שיטה שלמה, זה לא מין כזה בליל של, זה כמו, זה משהו פוסט מודרני כזה שבו נבחר ונחליט מה יהיה. זה היה שיטה עם מערך ממסדי וגם, כל מה שצריך. מעניין מה היחס, סתם, זה לא שייך לפה, מה היחס בין הפרוש, בין הצדוקים לבין הקראים? איך זה הולך... מה קראים עם ממשיכי דרכי, שפתחו קו... כן, זהו, כן. אם זה... זה נניח לחוקרים, את העניין הזה. ודאי, בסדר, אבל העקרונות הם עקרונות די... לכאורה די דומים. לא לקבל את חז"ל. כן. אם כן... אז קודם יש את הקרבת העומר, ולאחר הקרבת העומר יש את ספירת העומר, ואז סופרים 49 ימים. הרי סופרים כבר בליל ט"ז. כן. אז למה זה מיום מביא לכם את העומר? אז כשהיו מביאים את העומר... הוא ראה את השבת. רגע, אתה אומר שבעצם את הקרבת העומר היו מקריבים בט"ז. ההקרבה של... זה עדיין כבר סופרים, והקרבת העומר זה ביום... כי זה מיום אביכם. בסדר. ביום כולו. שספירת העומר מתחילה אחרי הקרבת העומר. באמת, איך מה היו עושים אז? כוונה ספירה לכל ה... כל היום. לכל הימים, כל ה... שיש, אומרים, שיש זהו, שיש כתוב בעיין יים, יים זוועדוס. מה זה יים? ספירים זוועדוס, זה מייצר חמם מבי הצייסי. כל היום זה יום מתוועדות. באמת, מה הם באמת עשו? אלו, אולי אצלנו, מצד שאנחנו לא מקריבים, אז כל היום כולו, ועד רבה, בהקצנה. הקרבת העומר הייתה בתזבוב. הקרבת העומר זה בתזבוב? ביום תבצעו? רגע, בוא נראה. איפה יש פה רמב״ם? תביא, איזה ברגע, איזה רמב״ם זה יהיה? זמן. קורבן, מה? זה יהיה בהמשך לקורבן פסח, מה? לא. לא דפור. בואו נסמן. לא, אני יש לי זה. מה? כן. טוב, בואו, יפה. זה הלכות מעשה קורבן, מה אתה פשוט? ניצן, שלום. בוא, אתה קרא, ואני אסתכל פה, וספר תחמור מחורת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, דמצוות ספירת העומר היא אחר הבאת קורבן עומר התנופה. דמתחילה היא מצוות הבאת העומר, ואחר כך מצווה ליום שבוע, יש מצווה למנות ימים, ויש מצווה למנות שבועות, כאילו כתוב, 49 יום, כן, 49 יום, ומצד שני כתוב 7 שבועות, זאת אומרת, יש מצווה מיוחדת לספור את הימים ואת השבועות, ויש מצווה מיוחדת לספור את השבועות. כל הקצירת העומר היה שבת? תכף הוא יביא לנו את ה...
הלכות מדמים נוספים. אני אמשיך בינתיים, נכון? יפה. אנחנו פה רב שכבתי, מין כזה... רב זירתי. אינטראקטיבי. וזה, הוא אומרו, הספרתם לכם, יום אביכם את אומרת תנופה, שהוא ממוחרת הפסח. צריך להבין מה אומרו ממוחרת השבת. והאבל אל אומר, ממוחרת הפסח. יום שני של פסח, שהוא יום 16 בניסן, מקריבים יתר נוסף של כל יום, כבש עולה, אם אומר את נפון. יפה. הוא אומר לך שאת תקור. הנה, אז הנה, יש לנו הכרעה פה. עכשיו הכרענו דבר ששנים רבו עליו, שבעצם בתזבוב זה טוב, ובתזיין אז עושים את הקרבת, אז עושים את הקרבת, את הקרבת, מוסיפים למוסף של, של, של חול המייד, מוסיפים. קורבן כבש, ומביאים את עומר התנופה. כן, אז נשאלת פה, וזה מה שמעניין אם כן, הקורבן היה ביום. כן, והספירה התחילה מלאה. אני לא מאמין שזה, כך הם עשו, הם ספרו, אנשים ספרו. הרמב"ם מיד אחרי זה, ואם שכח לספור בלילה, לספר ביום. כן, רגע, פה הוא אומר את זה? כן, הוא אומר. הוא אומר בספירת עומר, שניהם מוצאים יחד בתמידים נוספים. זה מאוד... אני יכול להיות שהכוונה היה שהמסה של ספירת עומר. אני חשבתי אולי... אולי זה רק עכשיו, מעניין איך זה היה בדבר. למה הוא מדבר על חורבן? הוא מדבר עכשיו על הפסוק. יום אבי אחרי מתומרת נופה, זה מצוות צירת עומר, אחר הבאת, אחר הבאת, אחר הבאת אומרת נופה. כן. אבל אולי שהמסה הקריטית של ספירת עומר אחרי זה. טוב, נו, בוא נגיד. בוא נגיד, נבדוק בבית, כולם יבדקו. בבקשה. ונתת לי את התשובות. לא, אני אשפוט. אני אשפוט באיזה תשובה הכי מתקרבת. קרובה. כן. בפרט שהצדוקים טעו בזה, ואמרו שהכוונה במה שכתוב מחרת שבת, מחרת שבת בראשית. כלומר, כשאתה מגיע, נגיד, פסח נגיד ביום שלישי, אז אתה מחכה עד שבת, שמחרת שבת בסחול המייד, ולמוחרת שבת חול המייד ביום ראשון, אז זה הזמן של ספירת העומר. ואז יוצא, שבועס יוצא בכלל בזמן אחר. 49 יום זה יוצא. עד שצריכו להתווכח עמהם. כן, ורואים, הרמב״ם אומר כל מיני טענות להוכיח. ורבסדיק גוין אומר, זה אחד מהמקומות. זה לא, מן הסתם יש הרבה מחלוקות בין צדוקים, בין צדוקים לחכומים. אבל רואים דווקא בזה עוד ועוד ועוד ועוד, כמה הרבה מביא כמה, אני חושב, לא? כמה מחלקות? לא, כמה ראיות. כמה ראיות? כמה ראיות? שהיא ראיה שלא כתובה בגמרא. כן, נכון, כן, כן. אז אם כן, עד שצריכו להתווכח עמהם ולהביא ראיות, שהכוונה היא מחרת הפסח. וצריך להבין, לכאורה, וללומר בפירוש, מחרת הפסח, מה אומרו ממחרת השבת? להיכנס לכזה מקום, נו, הקדוש בחורי יודע את זה, מכיר את החבר'ה שלו, אז תבוא תגיד, תפשוט את הדברים, תגיד ממחרת הפסח, ולא יהיה בעיה. עכשיו, מצד בכלל, מצד העניין הזה, כל הטקס הזה, של שבסיועים, הגל זה, קופה הזאת, זה, זה הכל כמדומני, זה בגלל צדוקים בכלל. כן, זה כבר, איפה שהיה מחלוקת כזאת גדולה, אז רואים שעושים את הרב. כל השמחה בסשי, וזה גם כן בגלל שהיה שם את המחלוקת עם הצדוקים גם כן. כלומר, כל איפה אז מה רואים זה? שכל איפה שהצדוקים, אז הם הביאו שמחה גדולה לעם ישראל, כן? אני אביא שם שמחה, אתה רואה, נהיה, שמחה בסשי וזה. נו מה, אתה רואה? הנה, 770, שמחת בסשי, מהכל זה התחיל מהמנהיגות של הצדוקים. כן, בסדר.
יובן, זה בהקדים תחילה. עניין, ספירת עומר בכללה. הנה, כל המנחות באות מן החיטין. וזו, הגמרא במסכת סוטה מדברת הרי על, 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 על סוטה. כן? המנחת סוטה וזו, מנחת קנאות, ומנחת העומר מן השעורים. הנה, הטעם, שמנחת קנאות משונה מכל המנחות שבא ממאכל בהמה. איתה זה במשנה. כשם שמעשה המעשה בהמה, כך קורבנה מאכל בהמה. שזהו הטעם על מנחת קנאות. אבל מנחת העומר, צריך להבין למה נשתנה מכל המנחות שבא מסעורים דווקא. שיטה זה מייך לאודום. שיטה, לחם זה מייך לאודום. ואילו סעורה זה נקרא, מאכל בהמה. עד רבה, נגבל לי, זהו. מי שיוצא למיטה, אז מאכילים אותו בקופה. סעורים, עד שתתפח קריסור. מי שלא מוצאים אותו למיטה. נכון, מי שלא מוצאים אותו למיטה, אז שמים אותו בקופה. ומריבים אותו. כן, בשביל שתתפוצץ לבטן. אבל סוסים וחמורים מסתדרים עם זה טוב. כן? גם בירה עושים את זה, בירה וויסקי. כן? אז מה יש לו אדום? מה יש לו בהמי? אבל משקי אדם. כן, ממשקי אדם, או שאתה יכול להגיד שזה בכלל גם בהמה. אני זוכר שהייתי בירה, לשתות בירה, זה היה נחשב כמו, אני לא יודע, כמעט כמו לאשר סמים, כן, בירה. ספרוסט הזך, זה דבר, עד שקרמו אנשים ודרשו שבירה זאת יות הרבי. ומאז זה כבר משתנעיתים, ברוך השם. כן, אם כן, אז קורבן סוטה, מדוע נשתנה? כן, כבר אמרת במפורש, היא עשתה מעשה בהמה, היא עשתה מעשים שלא מתאימים לבן אדם לעשות, אם אין למה שהקורבן שלה גם נשתנה, והיא מקריבה, נו, אבל למה? אבל קורבן העומר, הרי מה עשינו רע? כן, הכל בסדר. אלא בשביל זה צריך להבין את כל הנקודה של ספירת העומר. מה עומד מאחורי זה? מה המהלך פה שיש הקרבת קורבן העומר, ואחרי זה ספירת העומר, ואחרי זה מגיעים למתן תורה. הנה, ביום ראשון של פסח, היה התעוררות דלילה מצד עצמה. זהו, דכתיב בהוציאך את העם הזה מצרים, תעבדו את אלוקים על ההר הזה. דהיינו, ביום ראשון של פסח הייתה התעוררות מלמעלה למטה. וזהו, דכתיב, מושכני, אחרי כן הרוצה, הביאני המלך הדרב. למושכני, קי, על הגילויים את יציאת מצרים, שהיו בדרך התעוררות הדלילה, שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים. למצד עצמם היו משוקעים בממתס שערי תומה. אלא שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים וגלם. וזהו, מושכני מלמעלה למטה. כן, זה לא שתמשוך אותי מלמעלה למטה, כן? אתה, מלמעלה אתה מושך אותי, כן? מלמעלה אתה מושך את המטה. זאת אומרת ככה, בעצם מה זה משיחה? משיחה, זה כינין משיחה. משיחה, אני קונה ממך את הפרה שלך, ומה קרה? הפרה נשארה פרה. פרה נשארה פרה, רק מחזרת, קוראים לה מיודובניק עכשיו, כן? אני משלת לך את הפרה. רק השתנה השם משפחה שלה, היא הפכה להיות רכוש שלי מרכוש שלה, אבל פרה היא נשארה. ביציאת מצרים, כן? אחר אתה רואה שבקריעת ים סוף, אז גם כן היה את המקטרג שאמר, מה אלו עובדי עבודה זרה? אף אלו עובדי עבודה זרה. תגיד, קדיש. כן, אז זה כבר, התחלנו קדיש, ואנחנו עושים 13 מידות לגמרי, כן? שלב הראשון עבר. אני מבין לך. שלב זה מלחמה פה. רומן. אמן. אמן. עלינו, לומדים תורה.
הם רבנן ואנחנו רבנן, כן. זאת אומרת שביציאת מצרים היה גילוי מלא, כפי שאמרנו, אין עובדי עבודה זרה, אין עובדי עבודה זרה, למה אלה צריכים לטבוע? זאת אומרת שבני ישראל במצרים הם היו במצרים, וכפי שכתוב שאם הקדוש ברוך הוא לא היה עושה את יציאת מצרים, אז כרגע קט, והם היו פלופ, וככה עוברים את הניגה, ככה את הסיפון שלה, היו עוברים את הסיפון לצד השני של הביוב, והקדוש ברוך הוא פשוט מה תפס אותם ומשך אותם והוציא אותם, אבל הם נשארו מה שהם, כן? הם נשארו מה שהם, כן, שהיו בדרך התעוררות אל אלה, שנגלה למלך המחרים, מצד עצמם משהו גם תצ'ר רתומה, אלא שנגלה להם חולו, וזה הוא מושכן מלמעלה למטה, זה פעולה מלמעלה למטה, שזהו גם כנאמרו מושכן לשון יחיות, שהגילוי דלמעלה פעל, הזזה רק בנפש אלוקית, היה כאילו לקח את הנפש אלוקית, וקירב אותה אל המאור, והיא זהרה עוד יותר, ולכן למושכי מי, זה פעולה על הנפש אלוקית, אבל אני חושב שפה אנחנו נפסיק, ונמשיך בעזרת השם, מחר. מושכי מי. הוספרתם לך. סליחה, הוספרתם.